נותרה תקלה טכנית. לא, זה בעיקר ניצחון שנותן קצת אוויר אחרי תקופה פחות טובה מבחינת העונה. בדיוק מה שדיברנו לפני המשחק, דיברנו על הקבוצה האיכותית. אני חושב שיש לנו שחקנים טובים שהגיעו קצת מאוחר, והיה מאוד חשוב לנו לנצח את המשחק הזה שייתן לנו קצת ביטחון ושקבוצה תתחבר יותר טוב. ראינו שתי קבוצות, עם ניקיטה רוקוויצה ובלי ניקיטה רוקוויצה, זה ממש לא יאמן ההבדל. ניקיטה הוא שחקן טוב, דיברנו על זה, אף אחד לא האמין לי שכל כך טוב השחקן הזה, אבל בהחלט הוא מוסיף לנו את הפשטות ומהירות בחלק הקדמי, אין ספק שאחד הזרים טובים שנחתו פה בארץ. יש את מסכים שזה הולך להיות משחק אחר וגם המון פיזיות ובית"ר ניצחה שם המון שנים. איך מתכוננים למשחק הזה בשני הבא? דיברנו בדיוק על הסבא, שאנחנו צריכים לנצח את הסבא אנחנו יודעים שאנחנו משחקים שם בקבוצה טובה וזה קשה, אבל אם אנחנו נתן כמו שצריך ואנחנו נעים את הכל, אנחנו יכולים לעשות משחק טוב שם. תודה. אחרונה. אני מפחד ממנו כבר. הקהל עדיין משום מה אומר תתפטר, איך אתה מרגיש עם הדבר הזה? זה לא נעים לי לשמוע שכולם יכולים להתפטר, אבל אני חושב שגם קל, אם אנחנו נביא תוצאות טובות ומשחק יותר טוב וגם ייפסק, אנחנו רוצים לשחק משחק כמו שצריך לשחק. אני חושב שעל ומחזורים ראשונים אנחנו לא שחקנו טוב, ואם אנחנו נשחק כמו ששחקנו היום, לפחות מחצית ראשונה, אני חושב שזה לא משתנה. אוקיי, תודה רבה. ננצח במשחק הזה אחרי תקופה לא טובה שלכם. מאוד שמחים, מאוד רוצים מהיכולת שלנו, אני חושב, ממש חצי ראשון שחקנו מצוין, ממש התפוצצנו על המגרש עם הקהל שלנו ביחד, היה מאוד כיף היום, ואנחנו שמחים. מה לגבי מה שקרה במחצית השנייה, זה כבר היה פחות או מבחינתכם? כן, טבעי ששני הקבוצות הורידו לחץ, חצי ראשון 3-0, חצי שני שני הקבוצות עלו יותר, שתי קבוצות, תודה, עלו יותר רגועים. דיברתם השבוע על זה שהניצחון הזה הוא מאוד חשוב היום. כמה היה חשוב הגול הזה בתחילת המשחק כדי שהמשחק הזה באמת ילך כמו שרצית? מאוד חשוב, כמו שאתה יודע, הגול הראשון ככה פותח, מוריד את הלחץ מכולם. ובאמת מאוד רצינו לנצח בתקופה ארוכה. לשמח את הקהל שלנו, לשמח את האנשים פה, ושמח שזה יתחבר לנו. איך זה לקרוא שער בכורה בטדי? מדהים, חיכיתי לזה המון. אני מרגיש בתחושה שלי לפחות שמול בני סכנין, למרות הניצחון הזה זה יהיה אחרת, זה יהיה קצת יותר קשה. כן, כולם יודעים על היריבות של סכנין עם בית"ר. משחק מאוד חשוב למועדון. בכלל, זה עוד משחק ליגה, אבל חשוב בשביל האוהדים שלנו, ונשתדל, אתה יודע, יש שם ניצחון. אני רואה את זה משחק בסגנון אחר, אגרסיביות, בית"ר בסכנין, זה לא אף פעם משחק הטכניקה. אין לנו בעיה עם אגרסיביות. אתה מודע לאן אתה הולך? אני מודע, אני מתכונן לזה. בית"ר לא ניצחה שם המון שנים. אושרי, כמה? 10 עוד מעט. 10 שנים. בית"ר לא ניצחה תמיד יש פעם ראשונה. עוד מעט, 9 שנים. הוא אמר תמיד יש פעם ראשונה. אל תתווכח עם אושרי, למה הוא יודע הכל. מה לגבי הזר רוקוויצה? ראינו היום תצוגה יפה שלו, יכול להיות שעכשיו בעצם זה מה שמשנה את מצב ההתקפה. אני לא יודע אם הוא משנה את מצב ההתקפה, אבל הוא קיבל היום את הצ'אנס פעם ראשונה בהרכב, הוא משחק מצוין. אנחנו מאוד שמחים בשבילו, שהוא נכנס לעניינים מהר, ואני מקווה שימשיך כך. תודה רבה. פליקס, בתחילת המשחק, למרות הגול של בית"ר, היה לכם הרבה מאוד הזדמנויות, ואחרי זה נראה שקצת הלכתם אחורה וככה קצת נעלמתם. אני אגיד לכם את כל מה שאמרתי לכולם. אנחנו התכוננו למשחק הזה כי היה לנו את הלחץ שיש פה בבית"ר ואת כל הבלגן. ניסינו, כל מה שעבדתי על זה כל השבוע זה לעבור את 10 דקות הראשונות בשלום. לא צלחנו, קיבלנו גול ממש מכלום והגענו דווקא לשני מצבים אחר כך ולא הסכמנו להפקיע, ואתה יודע, כדורגל זה ניצול של מצבים וקצת נאיביות בקבוצה שלי, שזה כנראה השכר לימוד שאנחנו נצטרך לשלם, ואני מקווה שכמה שיותר מהר נחזור לעניינים. מצד שני, אתה יכול להיות אופטימי שיש לך זרים די טובים, ראינו שם לפחות חוד ממש רציני שם. עדיין חובת ההוכחה עלינו, גם במיוחד בקטע הזה, כי לא הפקענו שערים, חוד רציני, לא הפקענו שערים. נעבוד על זה, יש לנו הפועל תל אביב ביום שבת. לא קל,
אבל אתה יודע, כדורגל. פליקס, אם אני לא טועה, היו היום 6 שחקנים בהרכב ששיחקו איתכם עוד בליגה א'. איך אתה רואה את זה בתור מאמן? אולי שינוי בכדורגל, אולי אפשר רמות הם לא כאלה גדולים, או שהקבוצה שלך היא קבוצה כרגע לא מספיק טובה אולי? תראה, זה שיש לנו שחקנים מליגה א', זה החבר'ה עלו איתנו לליגה לאומית ועלו איתנו לליגת העל. אני עוד פעם אמרתי, אני ניסיתי ואני מנסה לא לשבור את התלכיד שהיה בקבוצה, להחליף 20 שחקנים, אז שמרנו על הבסיס. ותוך כדי זה אנחנו מתקדמים, בסך הכל אני חושב שמעבר למשחק היום, במיוחד למחצית הראשונה, כל 4 משחקים ששיחקנו עד היום היינו עדיפים על היריב שלנו. אבל אנחנו צריכים לדעת איך לאגור נקודות.